כיצד יש להגיב לכך שחיילות מג"ב נכנסות לישיבה אף באמצע היום ולפעמים אף שוהות למשך זמן בחדרי הישיבה, והרי הישיבה אמורה להיות מקום של קדושה שנקי מכל בעיות הצניעות האלו. נכון. ודאי שהסדר הנכון שלא תיכנסנה לפה המגבניות. אבל פי שלפעמים יש מישהו שבא עם אשתו לעשות, איך זה נקרא? חלק אל התינוק. לא נורא. לפעמים יש איזה אורח, איזה אימא. זה תופעה נדירה שהן באות. אני לא יודע אם צריך להתרגש מזה. זה נדיר. אפשר לסגור את הדלת, יש רעש בחוץ. והן לא מפריעות, הן לבושות צנוע, עם 14 שכבות, כבדות. אלא תלו פעם פתק למטה על הדלת, לא יודע אם עוד נמצא. עכשיו מבקשים שלא תבונה. צריך להיזהר, זה מצוות תוכחה. אפשר לומר, ברוכה הבאה, הנה תה קפה, אבל אנא, פעם הבאה, לא לבוא, בבקשה, לא לבוא בפעם הבאה. אפשר להתבטא בצורה כזאת. צריך לשקול היטב, לא להעליב. פעם ברחוב בחורה שאלה את הרב ציודה, איפה הרחוב הזה? הוא אמר, קדימה, ימינה, אחר כך שמאלה, כיכר וזה, אמרת, כן, כן. כבר שעה אומרים לי ימינה, שמאלה, וגיע, ואני מסתובבת. אני אבוא איתך. איפה את? קיבוץ. קיבוץ חילוני. טוב, הביא, חזר הביתה. שאלה אותו הרבנית למה הוא איחר. בחורה, ביקשה. אמרה, אפשר להשאיר את הדלת פתוחה כל פעם דופקים. פתוחה לגמרי, כי כל פעם דופקים את הדלת. יופי. ודאי לא הייתה צנועה. תגיד, לא מספיק מדברים עליך. הוא אמר, מי שלא רוצה לעשות חסד, יש לו תמיד הרבה תירוצים. סך הכל, עושים חסד, והן מוסרות את הנפש. אם זה מפריע, אפשר לומר, סליחה, אנחנו צריכים את החדר וכו'. שורה תחתונה, אנא לשאול את ראשי הישיבה מה לעשות. שאלה הבאה. כיצד יש, האם צריך לבקש סליחה מחבר שפגעתי בו בעבר, אך בקשת הסליחה שלי תזכיר לו שפגעתי בו, הוא יסתער ממש. זה מחלוקת בין החפץ חיים ורבי ישראל סלנטר. חפץ חיים אומר, אתה צריך לבקש סליחה. אין מה לעשות. הוא דן בשאלה יותר חריפה. אדם
שגרמתי לו צער, נזק וכו' וכו', הוא לא יודע שזה אני, אבל הוא יודע שנגרם לו. שחקו אותו, האם אני צריך ללכת ולומר לו, כדי לבקש סליחה, אבל זה יגרום לו צער. אז בגלל שזה יגרום לו צער, אומר חפץ חיים, אתה יכול לפתור את עצמך מהמצווה לבקש סליחה. רב ישראל סלנטר אומר לו, אמנם אם אתה לא מבקש סליחה, יש לך אבון, אבל אתה לא יכול לחלץ מן האבון על ידי שאתה גורם צער לשני. נראה שרוב האחרונים הסכימו עם רב ישראל סלנטר בזה, לא לבקש, לא לגרום צער נוסף. האם מותר להזכיר שם השם בזמירות שבת? וכן כאשר שרים בחזרת השץ, האם מותר להזכיר שם השם? כן. מה לי פסוק? מה לי שניים מקרא ואחד תרגום? אפשר. רואים גם. צור משלו אכלנו ברכו אמוני. סבנו ואותרנו כדבר אדוני. זה מתחרז. אם אתה אומר כדבר השם, זה לא מתחרז. אז רבי אברהם בן עזרא, הוא יודע מה הוא עושה. גם שיר ששרים, אפשר להזכיר שם השם. בתנאי, שאומרים את זה בחרדת קודש. אפשר אפילו לומר לחבר, השם יברך אותך, להזכיר שם השם, אם זה בחרדת קודש. ואם זה לא בחרדת קודש, אפילו השם, גם השם זה שם השם, כמו שכתוב בספר דברים, להירא את השם, הישים. אז אם זה בחרדת קודש, אפשר. גם שניים יקרא ואחד תרגום, אפשר גם בתרגום לומר שם השם. אם לא היו רוצים, היו כותבים הישין מם או משהו כזה. אם זה בחרדת קודש, זה בסדר. אנשים מקפידים לומר, אלוקים, חומרה. עוד פעם, אם זה בחרדת קודש, אפשר לומר שם השם. אם זה בלי חרדת קודש, גם זה אסור. פעם כתבתי תשובה לפני הרבה שנים. ודאי נמצא באחד מהספרים. האם אפשר לומר בית אל, או צריך לומר בית כל? אפשר לומר בית אל. פה זה משהו אחר. אדם אומר, אני גר בבית אל, הוא לא מתכוון לומר, אני גר בבית של האל. אני גר במקום שנקרא בית אל. אותו דבר שמות. מיכאל. מיכאל. גבריקל. לא חייבים, זה הבדיחה, שידוך. אני מבית כל, ואיך קוראים לך? קליקקו. זה שם, זה בכלל לא שם השם. השחילו אל, בסדר. יש אומרים, אסור לקרוא לילדים בשם כזה. מותר, זה לא שם השם. ככה קוראים לו. עם הרבה שמות שככה נגמרים. סיכום, מה הייתה השאלה שכחתי? בזמירות אפשר, גם בחזרת השץ, אבל לא חזרות. חזרות בכלל אסור. בשום פסוק, בשום כלום. צריך להתאים את המנגינה לפסוק, ולא הפסוק למנגינה. ואם זה לא נדבק, אומרים, אוי אוי אוי, לאשכנזים, איי איי איי, לספרדים. צור מי שלא אכלנו, זה לא לתפילה. צור מי שלא אכלנו. טוב.
לפעמים בצבא אחרי תרגיל או יום קשה מגיע ניידת של הקרן הידידות, לידידות, ומחלקת שתייה קרה ואוכל. ולפעמים אין מקור אוכל אחר באותה סיטואציה. האם אסור או מותר לקחת? עד כמה יש להתרחק מהנאה מכספי הקרן? כתבו הרבה גדולי ישראל שאסור לקבל את הכסף הזה. א', אסור לקבל כסף מגויים בכלל. זה נקרא בגמרא אוכלי דבר אחר. זה כמו אוכל חזיר. זה חילול השם. מה, אתה לא יכול להתפרנס? אתה צריך לקבל מהגויים? יש תשובות של גדולי עולם. האם מותר לי, כשאני גר בחוץ לארץ, לקבל כסף ביטוח לאומי? זה כן, כי זה ביטוח. אני משלם, אני מקבל. לפעמים יותר, לפעמים פחות. אבל סתם לקבל כסף מגויים, זה חילול השם. כאילו, צה"ל נותן לחיילים למות מצמא ומרחה, מרעב, והם מצילים. חילול השם. במיוחד, כמה הם תורמים? 100 מיליון. ומה תקציב המדינה ליום? 2 מיליארד. זה סתם חמדת ממון. פעם הייתי ברחוב, היה מכשיר, שמתי כסף, לקחתי, לא חזר לי עודף. אמרתי, הוא חייב לי עודף חצי שקל. נתן לי, אמרתי, איך אתה יודע שאני לא גונב? הוא אומר לי, אדם לא גונב בשביל חצי שקל, זה לא משתלם. אז אם אנשים היו, אם הם היו נותנים מיליארדים, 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 גם היה אסור. אבל אני מבין את הפיתוי. בשביל 100 מיליון, שזה גרושים למדינה, זה סתם חמדת ממון בזויה. מגויים. קל וחומר מנוצרים, שהם עובדי עבודה זרה. וקל וחומר, בן בנו של קל וחומר, נוצרים עם מגמות מיסיונריות. כמובן, היהודי שהקים את הארגון, אין לו מגמה מיסיונרית. רב אחד. אבל הנוצרי שנותן, זה בשביל זה. שלחו לי סרט, שהוא מדבר אל תורמים, אומר לתורמים, מה אתם חושבים? יקרב יהודים יותר לישו. לחלק פליירים במרכז תל אביב, או להקים איזה בית יפה, אני יודע, בית לחייל, או משהו קופת חולים, ולכתוב, נתרם על ידי קרן ידידות וכו'. אחר כך הם הבינו שהם עשו טעות. הורידו את הסרט. מאוחר מדי. חבר'ה העתיקו, הוא נמצא. הוא כותב בספר שלו, I am a Jew for Jesus. אני יהודי בשביל ישו. אז אתה יהודי, ודאי הוא יהודי, בשביל ישו. הם מיסיונרים. כל כסף נוצרי, 99%, זה בשביל מיסיון. ניסו להרוג אותנו, שרדנו. לגרש אותנו, שרדנו. לחיוך אותנו לבוא כנסייה לשמוע, שרדנו. אז עכשיו הם רוצים לקנות אותנו על ידי יחסים טובים, נותנים כסף, הם חמודים, אבל זו המטרה. לא להיות נאיבים. לנוצרים יש מצווה עליונה לנצר את כל המין האנושי. ובמיוחד את היהודים. כי הנוצרים היו יהודים שפנו לבשורה הטובה והם עם ישראל האמיתי, ולכן מצווה לנצר כל אדם, והיהודים מצווה בריבוע. הם משקיעים
בלנצר יהודים במדינת ישראל, אמרתי 100 מיליון ועוד ועוד, יותר מכל מדינה בעולם. הוא מעשה שמישהו תרם כסף, דולרים, לבית היתומות דיסקין. קריאת משה אמר על דיסקין. יתומות עניות מסכנות. אמר על דיסקין, הסתכל על הדולרים, שימו בצד. פעם שנייה, אותם הדולרים, אותם דולרים, שימו בצד. פעם שלישית דולרים, היה כתוב, לעילוי נשמת אותו האיש. אמר, קחו כל הדולרים, שימו באסלה, וורידו את המים. אסור כסף כזה. אתה נהנה מכסף, והם מבצרים לעצמם מעמד כדי לנצר אחרים, כי הם נחמדים מאוד. אישה במאה שערים, או מסכנה, בעלה מת, אלמנה, אין לה כסף וזה. באה אישה במאה שערים, מרחמת עליה, מביאה לה אוכל, כסף, מחזקת את ליבה. אחרי חודש חודשיים, היא אומרת, בעצם ישו היה בחור טוב. היא מיסיונרית. היא מיסיונרית. רב אחד נתן שיעור, רב חבדניק, נתן שיעור במקום אחד, שנתיים, אחרי שיעור תנ"ך, אמר, ישו הנוצרי בחור טוב. חקרו, מיסיונר מחופש לרב חבד. אחד נסע מגוש קטיף לא יודע לאן, אלא טרמפיסט, סגן אלוף, עם כיפה, מגוש קטיף, הוא גר בגוש קטיף. דיברו, דיברו, סגן אליף, אלוף אמר מילה אחת. והאדם הזה, שהוא מהלוחמים נגד המיסיון, זיהה במילה הזאת שהוא מיסיונר. דיווח לצה"ל, זרקו אותו. ערער בית משפט, זרקו אותו. מספיק כאב ראש צה"ל בלי זה. יש יהודים, יהודים. הוא נראה יהודי. הולך עם כיפה, סרוגה, הכל הכל, והוא מיסיונר. הבן שלו מיסיונר בישיבה תיכונית, הבת שלו מיסיונרת באולפנה. מכיר אולפנות שזיהו מיסיונרית, בנות, זרקו אותן. בכל האמצעים הם מנסים לחדור. אסור לקבל מהם אגורה אחת. יש תשובה של הרב קוק. אתה מקבל כסף על חשבון שמישהו אחר יתנצר. כי אתה אומר, אני לא אתנצר, ודאי שאתה לא תתנצר. אבל אומרים, הנה, תרמנו כסף פה, פה, איך אנחנו חמודים. אז הם חודרים לתוך המערכות. לכן אסור לקבל את הכסף הזה בשום פנים ואופן. אלא מה הוא שואל, אין מה לאכול, אין מה לשתות. תראה, אם זה פיקוח נפש והוא ימות, זה... אבל שיגיד למפקד, הרבנים שלי אמרו לי שאסור לקחת כסף הזה. אם זה כסף גם מהקרן לידידות וגם מקרן אחרת קשרה של יהודים, אפשר. מה שנקרא בהלכה, יש ברירה. הכסף שמגיע אליי, הוא בא מהמקום הכשר. גם זה בלית ברירה. בלית ברירה, אפשר לומר, יש ברירה. אבל אי אפשר, כן? יש הרבה דיברירטורים שתקים מתחת לתקומת הקרן לידידות. אז זה רע מאוד. אגב, קרן לידידות זה לא השם שלהם. השם הוא קרן לידידות יהודית-נוצרית, נוצרית-יהודית. רק פה ללא להסבין אנשים, קרן לידידות. אז ידידות נוצרית-יהודית. אמר לי חבר, אני בקשר עם ארגון נוצרים אוהבי ישראל, הם לא מיסיונרים. אמרתי, הם מיסיונרים. הוא אומר, איך אתה יודע? אני יודע. הוא אומר, הם מהולנד. והם לא מיסיונרים, והם עוזרים וזה. אתה מוכן להיפגש איתם? לא מוכן להיפגש איתם, אבל תעשה לי טובה. טוב, טובה לחבר. ישבו אצלי בבית מסביב לשולחן. אמרתי, אתם מיסיונרים? לא. לקחתי דף לבן,
כתבתי, אני מכריז שאני לא מיסיונר. תחתמו. תעבירו את הדף, תחתמו. אתם יודעים כמה חתמו? אפס. הם לא חייבים להודיע שהם מיסיונרים, אבל אסור לו, על פי הדת, להכריז שהוא מיסיונר. החבר שלי קם בזם מגינת הביטן והלך. רימו אותו, הם מיסיונרים. הכל מלא מיסיונר. יש 100,000 מיסיונרים. מתוכם 10,000, 20,000 במשכורת. ואחרים בהתנדבות. ומעשה בכומר אחד, סופר מיסיונר, שפגש את הרב ציודה. הרב ציודה אמר, אתה מוזמן אליי הביתה. הוא היה מצוות או מטבריה. כל פעם שאתה בא לירושלים, אתה מוזמן אליי הביתה. הזמין אותו, דיבר יפה, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, ויום אחד, הרב ציודה גנב ממנו את התיק שלו, עם כל המיסיון בפנים, והעביר ליד לאחים. זה משהו אחר. זה... אם יקש, תתעקש. הוא רמאי. אחי, אחי ואני ברמאות. כן? הרב, אם מישהו יהודי, אבל הוא מזדה מדיאולוגיה של שמאל קיצוני... אבל זה לא הנושא שלנו. זה לא הנושא שלנו. זה לא הנושא שלנו. אתה תמיד אוהב לשאול שאלות משיקות, אבל הנושא שלנו מספיק כבד שלא להתחיל להשוות חילוני, נוצרי, שמאלני, זה לא הנושא שלנו. הנושא שלנו זה הקרן לידידות. יכול להיות תיאורטית נוצרי, שהוא צדיק, ודאי, חסיד אומות העולם, ודאי, בלפור, בחור טוב, אורד ווינגייט, בחור טוב, יכול להיות, כן, שאלה. בעניין כסף מגויים, אפשר לקבל, לדעת אפשר לקבל סיוע מן הדין אסור, לא מדבר, אחרי קום המדינה, לא היה פרנסה, לא היה כלום, לא היה צבא, לא היה, פיקוח נפש, אבל זה חילול השם. הדבר הזה, אתה מקבל מהם כסף. מה, אין לנו כסף? מה, הם רחמים עלינו? בארצות הברית יש עשרות מיליונים של רעבים. רעבים בחוץ, מחלקים להם מנות. אולי תיתנו לרעבים שם? בניו יורק, 1.5 מיליון מנות ליום. בקורונה, 2.5 מיליון, כי הרבה איבדו עבודה. אז מה אתה נותן לנו? תיתנו לכם. אבל אתה לא מכיר אמריקאי. הכל זה קומבינות, וזה טריקים, וזה לא פוליטיקה, והם לא נותנים לך כסף, והם נותנים לך ציוד, כי יש שם מובטלים, אז הם מקימים מפעלים כדי שיעבדו, אבל הם לא צריכים את התוצרת, אז הם מעבירים מדינות אחרות, במתנה, ועל תמורת המתנה, תכתיבים פוליטיים. אני רואה, פוליטיקאי, כבר לא תחיה. חבל, רציתי פה אחד שיביא כסף. כן. זה הכל, אני מכיר את האמריקאים כבר כמה מאות שנים. הם לא נתנו דולר אחד דולר. סנט לא נתנו. הכל זה חשבונות. ולסיום, מילתא, בישיבת ההדה. ישבתי פעם שם, בקצה, לפני 40 שנה. בא אדם נחמד. יס. הוא אומר שהוא... סוגריים. מישהו אמר לי, לא נכון, לא כל האבנגליסטים מיסיונרים. וכבודו יודע מה פירוש המילה היוונית אבנגליסט? לא. מיסיונר.
טוב, אז מי שלא יודע יוונית, שלא ילך למונדיאל, כי זה אולימפיאדות. אז הוא בא, אומר לי, שהוא בארגון אבנגליסט, יש לא, 100 מיליון אנשים. הוא אומר לי, אתם בונים בית המקדש? לא. למה? לא הגיע זמן. אז לא אכפת לכם בית מקדש? לא אכפת לנו. אז מה אתם עושים? לימוד תורה ומידות טובות, זה מביא בניין בית המקדש. אז אתם בונים. כן. הוא אומר, אני אתרים אנשים, כל אחד ייתן לכם כל שנה דולר. דולר לשנה. שיהיה לו חלק בבית המקדש. תקבלו כל שנה 100 מיליון דולר. אומר לי, אתה מסכים? עניתי לו, לא. מאז עברו 40 שנה, הפסדנו 4 מיליארד דולר. אתם מכירים אנשים שהפסידו 4 מיליארד דולר? צריך להיות עשיר בשביל זה. אני הפסדתי 4 מיליארד דולר. זה לא בעיה בשביל איפה פנקס שקים. לא, הוא בחולצה השנייה שהלכה לכביסה. זהו. מעשה שהיה. טוב, עד כאן הנוצרים. ומי שרוצה יכול לקרוא את המאמר שלי בספר טל אורות, פרשת וישלח. בדיוק, וישלח. עשיו, נצרות, האויב הנוצרי. טוב.